שלום לכולם. אז כמו שדיברנו בהקדמה, גרפים הולך להיות אחד מהנושאים המרכזיים שלנו בקורס. בפרק הראשון נעסוק במבוא לתורת הגרפים, נזכיר הגדרות מעולם הגרפים ונדבר על איך לממש גרפים במחשב. לפני שאני אגש להגדרות, בואו נדבר קצת על שימושים של גרפים. גרף הוא מודל אבסטרקטי שאפשר לממש איתו הרבה בעיות מתוך העולם האמיתי. לדוגמה, רשתות תחבורה אפשר להעביר לגרפים, רשתות תקשורת, רשתות מידע, רשתות חברתיות, רשתות תלות. לדוגמה, קורס מבנה נתונים צריך לקרות לפני קורס אלגוריתמי. איך נייצג את זה בגרף, ומהם האלגוריתמים שנריץ על הגרף על מנת לפתור בעיות שמעניינות אותנו מתוך העולם הזה. אז מה זה גרף? גרף זה זוג סדור. V ו-E, קבוצת צמתים וקבוצת קשתות. את כמות הצמתים אנחנו בדרך כלל מסמנים ב-N ואת כמות הקשתות ב-M, כאשר קבוצת הקשתות היא תת קבוצה של V מכפלה קרטזית V. אז הנה דוגמה לגרף. לפניכם גרף עם 7 צמתים ו8 קשתות. ניתן לראות את הצמתים המוספרים מ-1 עד 7, וקבוצת הקשתות היא 1, 2, 1, 6 וכו'. יש לנו שתי סוגים של גרפים, גרף מכוון וגרף לא מכוון. למה שנצטרך שתי סוגים? כי יש בעיות שיותר נכון לממש אותם באמצעות גרף מכוון, ובעיות שיותר נכון לממש אותם באמצעות גרף לא מכוון. אז מה זה גרף מכוון? הוא גרף שיש בו כיוון לקשתות, זאת אומרת שניתן לנוע רק בכיוון החץ. אם תסתכלו בדוגמה, ניתן לנוע מקודקוד 1 לקודקוד 2, אבל לא להפך. דוגמה מהעולם האמיתי, לדוגמה אינסטגרם. אינסטגרם זה רשת חברתית שאני יכול לעקוב אחרי מישהו והוא לא בהכרח צריך לעקוב אחריי. מכאן גרף מכוון ייצג את הבעיה הזו היטב. גרף לא מכוון הוא גרף שאפשר לנוע בשתי כיווני הקשתות. דוגמה מעולם הרשתות החברתיות זה לדוגמה פייסבוק. אם אני חבר של מישהו הוא בהכרח חבר שלי, זאת אומרת הקשר הוא הדדי, לכן גרף לא מכוון ייצג יותר טוב את הבעיה הזו. מה זה גרף פשוט? גרף פשוט הוא גרף בלי לולאות עצמיות ובלי קשתות כפולות. בקורס שלנו אנחנו נתעסק רק בגרפים פשוטים. אנחנו ממשיכים עם ההגדרות. בגרף לא מכוון נגדיר דרגה של צומת כמספר קשתות שחלות בצומת. לדוגמה בגרף שמוצג לפנינו, הדרגה של צומת 1 היא 2 והדרגה של צומת 7 היא 3. אם בגרף לא מכוון דיברנו בשפה של דרגות, בגרף מכוון אנחנו נדבר בשפה של דרגת כניסה ודרגת יציאה. דרגת כניסה היא כמה קשתות נכנסות לתוך הקודקוד, ודרגת יציאה היא כמה קשתות יוצאות מהקודקוד. אם תסתכלו בדוגמה, דרגת הכניסה של קודקוד מספר 1 היא 0, ודרגת היציאה של קודקוד מספר 1 היא 2. נגדיר עכשיו מסלול בגרף. מסלול בגרף היא רשימה של קודקודים, כך שבין כל זוג צמתים רצופים יש קשר. לדוגמה בגרף לפנינו 1, 2, 3, 7, 6 זה מסלול בגרף. יש עוד דרך להגדיר מסלול, לא נדבר על הדרך השנייה בקורס הזה. מה זה מעגל? מעגל זה מסלול שמתחיל ומסתיים באותו קודקוד. לדוגמה בגרף הזה המסלול 1, 2, 3, 7, 6, 1 הוא מעגל. נגדיר מרחק בין זוג צמתים בגרף. מרחק בין זוג צמתים בגרף הוא מספר הקשתות במסלול הקצר ביותר ביניהם. זאת אומרת המרחק בגרף הזה בין קודקוד 1 לקודקוד 5 הוא 2. למה? כי המסלול הקצר ביותר בין קודקוד 1 לקודקוד 5 הוא בעל שתי קשתות. עוד הגדרה חשובה זה להגיד האם הגרף הוא קשיר. גרף נקרא קשיר אם קיים מסלול בין כל זוג צמתים בגרף. לדוגמה, הדוגמה הראשונה מציגה לנו גרף קשיר, כן, בין כל זוג צמתים קיים מסלול בגרף. בדוגמה השנייה הגרף הוא לא קשיר. לדוגמה מצומת מספר 1 לצומת מספר 0 לא קיים מסלול. ניתן לדבר גם על רכיבי קשירות. מה זה רכיב קשירות? רכיב קשירות הוא תת קבוצה מקסימלית של צמתים וקשתות, כך שקיים מסלול בין כל זוג צמתים בקבוצה. אם תסתכלו בדוגמה, יש שתי רכיבי קשירות בגרף, הרכיב של 0, 1 ו-2 והרכיב של 3 ו-4. אז למה לדוגמה 0, 1 הוא לא רכיב קשירות? כי זה לא קבוצה מקסימלית. למה אין פה רק רכיב קשירות 1? כי אין מסלול בין קודקוד 1 לקודקוד 3. בגרף קשיר, כמובן יש רכיב קשירות 1. אז אם בעולם של גרפים לא מכוונים דיברנו בשפה של רכיבי קשירות, בגרפים מכוונים אנחנו מדברים בשפה של רכיבי קשירות חזקה או רכיבי קשירות היטב. אם אמרנו שגרף הוא קשיר בגרפים לא מכוונים, בגרף מכוון אנחנו נאמר שהגרף הוא קשיר היטב או בעל קשירות חזקה.
אז מתי גרף ייקרא כשיר היטב או בעל כשירות חזקה? אם קיים מסלול בין כל זוג צמתים בגרף בשתי הכיוונים. אז הנה בדוגמה הראשונה, בין כל זוג צמתים בגרף קיים מסלול. בדוגמאות מטה, אם תסתכלו מימין למטה, למרות שניתן להגיע מקודקוד 1 לכל שאר הקודקודים, לא ניתן להגיע לדוגמה מקודקוד 3 לקודקוד 1. לכן הגרף לא ייקרא כשיר היטב. אז כמו שהגדרנו רכיבי כשירות, בגרף מכוון אנחנו מגדירים רכיבי כשירות חזקה או רכיבי כשירות היטב. אז שוב, ניתת קבוצה מקסימלית של צמתים וקשתות, כך שקיים מסלול מקוון בין כל זוג צמתים בקבוצה בשתי הכיוונים. אם תסתכלו מטה, יש בגרף 3 רכיבי כשירות חזקה, בחנו בעצמכם על פי ההגדרה. עכשיו אני רוצה לדבר על מספר סוגי גרפים שכדאי להכיר. אז גרף מלא או קליקה, זה גרף שבו קיימת קשת בין כל זוג צמתים בגרף. יש לפנינו 3 סוגים של קליקה, קליקה בגודל 3, קליקה בגודל 4 וקליקה בגודל 5. עוד גרף שכדאי להכיר זה גרף די-רגולרי. מה זה אומר שגרף הוא די-רגולרי? שלכל צמתי הגרף יש דרגה D. אם תסתכלו בדוגמאות, השמאלי העליון הוא 2 רגולרי, הימני העליון הוא 3 רגולרי, והתחתון הוא לא רגולרי. למה הוא לא רגולרי? לדוגמה, הקודקוד השמאלי תחתון הוא בעל דרגה 3, והשמאלי העליון הוא בעל דרגה 2, לכן הגרף הוא לא רגולרי. גרפים רגולריים, נושא מאוד חשוב במדעי המחשב ושימושי. מתי גרף ייקרא דו צדדי? גרף ייקרא דו צדדי אם ניתן לפצל את קבוצת הקודקודים שלו לשתי קבוצות זרות ומשלימות, כך שכל הקשתות מחברות בין קודקוד מהקבוצה הראשונה לקודקוד מהקבוצה השנייה, או בדרך אחרת, לא קיימת קשת שמחברת בין שתי קודקודים מאותה קבוצה. עוד גרף חשוב זה גרף עץ. גרף ייקרא עץ אם הוא כשיר וחסר מעגלים. שימו לב לדוגמה שלפניכם, הימני התחתון הוא עץ, השמאלי התחתון הוא לא עץ בגלל שיש בו מעגל. יער, אז אם עץ היה גרף כשיר חסר מעגלים, יער הוא פשוט גרף חסר מעגלים. מתוך ההבנה הזאת ברור שכל עץ הוא בעצמו יער. תסתכלו בדוגמאות על דוגמה A, בעצם מדובר על עץ שגם הוא יער, ב-B הוא גם כן יער בגלל שהוא מורכב מ3 עצים, וגרף C הוא לא יער בגלל שיש בו מעגל. עץ ניתן להגדיר באמצעות 3 התכונות האלה, גרף כשיר, נטול מעגלים ובעל n פחות 1 קשתות. מספיק להוכיח ששתיים מתוך 3 התכונות שאמרתי נכונות והתכונה השלישית נובעת מאליה, משמע אם אנחנו רוצים להוכיח שגרף הוא עץ, מספיק להוכיח 2 מתוך התכונות. עוד מושג חשוב זה גרף משוקלל. מה זה גרף משוקלל? בנוסף לקודקודים ולקשתות יש גם משקל על הקשתות. למה שנרצה לשים משקלים על הקשתות? אם תסתכלו על הדוגמה, בין קודקוד 1 לקודקוד 2 יש קשת במשקל 15. אז אם נאמר שהגרף הזה הגיע מעולם של רשת כבישים, אז ניתן לומר שמשקל הקשת לדוגמה הוא כמות הזמן לוקח לנסוע בכביש. אז אם תשימו לב, המסלול 167 הוא ייקח 8 דקות ויש בו 2 קשתות. זאת אומרת שייתכן שבמקרים האלה לא יעניין אותנו מהו מספר הקשתות במסלול, אלא מהו סכום המשקלים שלהם. עוד גרפים חשובים, בהינתן גרף מכוון ניתן להגדיר את הגרף ההופכי. גרף הופכי הוא פשוט הופך את כיוון הקשתות. אם הקשת VU הייתה בקבוצת הקשתות של G, אז הקשת UV תהיה בקבוצת הקשתות של G טרנספוז. גרף משלים זה גרף שמשלים את כל הקשתות שלא היו בגרף המקורי. זאת אומרת שאם בין U ל-V לא היה קשת בגרף המקורי, אז יהיה להם בגרף המשלים. שימו לב לדוגמה. עד כאן הזכרנו את חלק מההגדרות של גרפים. בשיעור הבא אנחנו נדבר על איך לייצג גרפים במחשב, ואחריו נתחיל להיכנס לעולם של אלגוריתמים בגרפים. בהצלחה.